להסתובב ככה ברחוב? מה? יכולה להסתובב ככה? תלוי באיזה רחוב. רחוב בברסל. הנה דודי פטימר, חדשות המוזיקה, מה העניינים? מעולה, מה איתכם? סבבה, חדשות הזאת של הבוקר, אדם משתחרר? כן, שעה 10 בבוקר, אוטוטו, משתחרר אחרי 4.5 חודשים. וואו. כן, בבית חולים, ניתוח שהסתבך, ומחכה לו גם הפתעה. שיר שהוקלט במיוחד לרגל שחרורו, השיר שלו אל תשכח, שהוקלט, זכה בפסטיגל לפני 30 שנה בדיוק, דיאנה גולבי והרי בראפר. חברו יחד, הקליטו את השיר הזה, בדיוק ליום היציאה של אדם. מאוד משמח, איך השיפור במצבו, עקב מקרוב אחר האשפוז שלו. נקווה להופעה, נצפה להופעה. והבנתי גם שתיעדו את כל הימים שלו באשפוז. הוא בעצמו בפייסבוק, דיווח כל יום, כל שבוע, על מצבו, על איך הוא מרגיש, הוא מרגיש זה, אבל תמיד הוא היה אופטימי, ותודה לאל שהוא חוזר אליהם. יס. 40 שנה לגבר הולך לאיבוד של שלמה ארצי. לגבר הולך לאיבוד, אלבום ההתבגרות של שלמה ארצי בעיני רבים. אמור היה להיות אלבום הפרידה שלו. אלבום הפרידה, נכון. אחרי כמה אלבומים כושלים, שלמה ארצי החליט... חברים, גמרנו עם האדם שנייה, גמרנו עם האדם, יפה, תודה רבה. אחרי 11 אלבומים כושלים, ששלמה ארצי ניסה את מזלו כאליל נועה, זה הצליח לו בהתחלה, אבל אחרי זה קצת נעך. אז חברת התקליטים נתנה לו תנאי, אלבום הפרידה האחרון, אחרי זה אתה הולך... לאיבוד. הולך הביתה, כן, הולך לאיבוד, רצה ללמוד משפטים, להיות עורך דין. הקליט בעידוד יש רגעי המפיק את האלבום, שכלל קלאסיקות כמו את אינך יודעת, רק הלג, גבר הולך לאיבוד, האיש אהוב וכו'. וזה למעשה מה שהפך אותו לאייקון שכולנו מכירים עד היום. שלמה ארצי האמיתי, הבוגר, העמוק, זה שיוצר שירים שהוא רוצה ולא רוצה לרצות את הקהל. אוקיי. ואיפה הוא היום? תראה מה... כן, זה... כן, לפעמים כדאי לוותר על התוכניות כדי לקבל תוכניות אחרות. להתנער מהתדמית. כן, גם לקבל כאפה קצת מה... יס. ופול סיימון. פול סיימון וגרפונקל, מי לא מכיר אותו, החליט אחרי, בעקבות אלטון ג'ון, ניל דיימונד, שגם הוא פורש בגיל 77, הוא מאס בסיבוב ההופעות שלו ברחבי העולם, הוא היה בישראל לפני איזה... 7 שנים בערך, ואמר שב-15 ביולי בלונדון יקיים את המופע האחרון שלו, מופע פרידה, הוא ימשיך לעשות מוזיקה למי שדואג, ויופיע מדי פעם במופעי צדקה, מופעי תרומות וכו'. אלטון ג'ון גם הודיע שהוא פורש. אגב, ככה בין ה... זה לא ממש עלה לכותרות, אבל גם אריק קלפטון הודיע שהוא הולך להפסיק דווקא בגלל בעיות בריאותיות. כן, כמו ניל דיימונד שחלה בפרקינסון, אז... יש כמה סיבות. לדעתי אלטון ג'ון זה היה יותר תכסיס יחצנותי, פורש לשלוש שנים הופעות, כאילו, חייך, אחרי שלוש שנים, איך תזכרו, זה. אבל אריק קלפטון ודיימונד באמת מבחינות בריאותיות. כמו שמעתי הקלטה של פול סיימון מהופעה לאחרונה, הוא כבר לא יכול לשיר. זה מרבית הצער. הוא כבר לא מחזיק את המנגינות שהוא כתב. כן, בעיקר הם נתלים בגיל הזה בלהקות, בתזמורת העשירה, אתה יודע. ובשירה בציבור של הקהל. זה מה שהולך היום, שירה בציבור. יפה. דודי פטימר, תודה רבה רבה רבה. חברים, מה יש לכם הבוקר? אתם בהופעה של פול סיימון בישראל? למה כן? אני לא צריכה. ראיתי אותו כמה פעמים במהלך חיים. מה שהכי הרשים אותי זה שכל שיר, כל הנגנים מחליפים מקום, כל גיטרה שונה בשיר, טופים, סט, הכל מתחלף לידי שיר. זה פשוט מדהים לגמרי. אתה רוצה לספר מה היה לנו בתוכנית? מה? זה אוברדרפט.